זה הרגע לומר לכולכם תודה רבה. אני רוצה להגיד לכם שאומנם הייתה שנה קשה, שנה שעוד לא הייתה כמוה, שנה שלא היו נראים לפניה כמו שהיא הייתה. רוצה להגיד לכם תודה. תודה למי שתמך בארגון שלי בלי שאף פעם ביקשתי. תודה למי שעזר לי בלי שאף פעם פניתי. תודה למי שעזר לי לבית, לילדים, לתת להם אוכל בצורה ישרה ולא גזולה, בצורה מכובדת ולא נפשעת, שהבאתי את הפרנסה לבית שלי בכבוד, בנחת ובהיתר. תודה לאלה שברגעים הכי קשים שהיו לי השנה באו לבד ועזרו לי, שבזכותכם אני יכול לצאת לארבע וחמש אירועים, אולי לא, לא... אולי לא אירועים שמחים, אבל לשמח אבלים, בזכות אלה שעוזרים לארגון הזה להתקיים ולי, שאני אוכל לצאת לשמח אנשים שבוכים שקוברים ילדים, או רגע אחרי שקברו הורים או אחים. אני רוצה להגיד לכם שהקדוש ברוך הוא נתן לי מתנה אחת גדולה, זה את הילדים שלי שתומכים בי ואוהבים אותי, שרתים אותי בקודש, את ההורים שלי היקרים ואת הבחורים שבאים לשיעורים, הנשים, הגברים שבאים וכותבים דברים מחזקים, אומרים דברים חמים, נותנים כוח להמשיך לזכות העם היהודי ולעשות טוב ליהודים. תודה לאלה שתומכים בארגון הזה, תודה לאלה שתומכים בי בבית שלי. אני תמיד אומר שמות, אם אמרתי פעם מישהו או לא הזכרתי פעם מישהו, אני מבקש מחילה וסליחה, אבל כולם בלב שלי, על כל פרוטה, דין פרוטה כדין מאה אצלי, על כל מי שנתן ועזר, אני מודה לו שהוא קיים. אני רוצה להגיד לכם, לאלה שיושבים כאן ובבית, תודה שבזכותכם יש שיעורים. רוצה שמח אתכם, שמחה גדולה שיש לי בחיים, שזו הייתה שנה הכי קשה. זו הייתה השנה הכי קשה, באמת הכי קשה, בפרטי ובכללי. ואני רוצה להתוודות בפניכם שיש לי פה נתונים משמחים. אנחנו בתוך חצי שנה של קורונה, עם סגר, איסורים, מגבלות וכדומה. אני רוצה להגיד לכם שב-180 ימים כמעט, פלוס מינוס, דרשנו יותר מ-360 שיעורים. יצאנו למאות בתי אבלים, יצאנו לסוכות אבלים והזכרות יותר מפעמיים ביום. יצאנו בממוצע לשתי שיעורים ביום, בין מצולמים או לא. יותר מ-120 לייבים שודרים חיים, לא בגללי. אני בחמש שנים הראשונות היה לי את הממון, עשיתי מעצמי, שמתי מעל שש אפסים, מאיפה שהיה לי לתת. אבל היה רגע שכבר זהו. אני לא, לרגע לא מצטער, אני מודה לקדוש ברוך הוא ששמתי את ממוני במי שהרצתי אותו. וזה נקדישך ונעריצך, אבא, אני מעריץ אותך. אנשים עושים לכל מיני זמרים שהם מעריצים. זכיתי לעשות בשבע שנים של זיכוי רבים, לעשות למי שאני מעריץ את בורא עולם. תודה למי שהזמין שיעורים, שבזכותו דרשנו וזיכינו את עם ישראל והגדלנו תורה והדרנו. תודה למי שתומך, עוזר ונותן, שבלי שנחתים, בלי שנקלקל, בלי שנהרוס, בלי שנבקש, שבזכותכם אנחנו עומדים וקיימים. ואם אמרתי שמות והחסרתי כמה, אני לא שוכח אתכם, כולם בלב שלי. בזכותכם אני קיים, בזכותכם יש את הארגון הזה שלא מדבר על אור אלא נותן אמונה בחושך, כשמו אמונתך בלילות. קל להאמין ולקיים שיש אור והכל הולך, קשה שיש חושך. אנחנו כאן לדבר על סור מרע ועשה טוב, להוציא אנשים לאור אבל מתוך החושך, לרצות אנשים למעלה אבל לדעת שהם למטה,
להבדיל מאנשים שלוקחים אנשים מלמעלה ומורידים אותם למטה בזמן שהם בעצמם מעלים את עצמם למעלה. עם זה אני הולך לשנה החדשה. עם מה שאספנו בשנה האחרונה. עם מה שנאסוף בשעות הקרובות. עם מה שנתנו לקדוש ברוך הוא כל הארגון הזה. כל מי שתמך ועזר. אני רוצה להגיד לכם שזה השיעור הכי חשוב שהיה לי בשנה הזו. והקדוש ברוך הוא, כפרה עליו, אני רוצה רק דבר אחד לבקש ממנו. שיזכה אותי להגדיל תורה ולהדיר. שלא תצא תקלה תחת ידי לעולם. ומי ייתן אבא שבשמיים שאני אקדיש ויקדש אותך ויעריץ רק אותך בחיים. אני אוהב אתכם. מי שרוצה להיות חלק מהארגון הקדוש, חלק מאיתנו, יקבל מאיתנו גם מתנה יפה שהזמנו לתומכים שלנו, לעוזרים שלנו, USB שנמצא כאן אצל אילן. מתנה על כל השיעורים שהיה בתקופת הקורונה. ב-USB אחד, על המסירות נפש שעשינו עם כל השיעורים שלנו. 054-5566 028. מי שרוצה להמשיך להזמין שיעורים לאחר הסגר, לאחר השלושה שבועות של חגי תשרי, יכול עכשיו להזמין ולהגדיל תורה ולהדיר. כל מנגינה אפשר לעצור, במיוחד את המנגינה הטמאה שהם משמיעים, אבל את המנגינה הקדושה של השם, את המנגינה הזאת אסור להפסיק. מי שרוצה לא להפסיק אותה, להמשיך לדרוש כל יום נושא אחר, שיעור אחר, לשנות העם הזה, שנחזור להיות, להחזיר עטרה ליושנה, להחזיר את הדור הישן שהיה טוב מהדור החדש. אבל גם בדור החדש אפשר להיות ישן, עם תורה, מצוות ומעשים טובים. 052 להזמנת השיעורים, 977-1033. קהל קדוש, כתיבה טובה, חתימה טובה, חיים טובים, שנדבר טוב אחד על השני, שנסיר אנשים מהרע ונביא אותם לטוב, שניחתב לטוב וניחתם לטוב, מעתה ועד עולם אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.